שיר ישן נושן, שיר של חיילים שחוזרים אחרי הקרב. שיר של אהובה מחכה לך, מי שאושר את זה קודם. זהו שיר אחרי מלחמה, הוא תמיד מזכיר לי תקווה. היא מחכה, אהובה כבר חוזר. זהו שיר שבא אחרי המלחמה. הוא כותב מכתב, היא עונה שלושה, ככה זה הולך תמיד. שולח שיר עם אחד עם מישהו שר את זה קודם. זהו שיר אחרי מלחמה, הוא תמיד מזכיר לי תקווה. היא מחכה, אהובה כבר חוזר. זהו שיר שבא אחרי המלחמה. אוי, אוי, אוי. ישן נושן, שיר של חיילים שחוזרים אחרי הקרב. אוקיי, מאחורי פה אתם יכולים לראות אותי עושה צורות. הנה אני, קסם. ניב, כן. כל הכבוד, וכמה רלוונטיות יש בשיר הזה, אין ספק. עם איזשהו מובן גם של אופטימיות שמביא איתו השיר הזה. שרית, מה את חשבת על הביצוע של ניב? אהבתי. היו כמה קטנות כאלה, לא היית כל כך מדויק בקטנות, אבל בסך הכל זה היה ביצוע טוב. זה היה ביצוע זך, נעים, ו... לרגע התנתקתי מאריק איינשטיין וכאילו נסחפתי איתך. תודה רבה. זה היה אחלה, באמת. תודה. מוש, האלבום הזה הוא פסקול חייך, אפשר להגיד, לגמרי. בהרבה מובנים. לגמרי, כן. וניב הביא איזה משהו חדש משלו לביצוע הערב? זה מה שמדהים בניב, ובגלל זה אני חושב שגם באמת מגיע לו להגיע לגמר וכמה שיותר למעלה, כי הוא באמת, כל שיר שהוא לוקח, הוא עדיין דואג להביא את עצמו. והוא יודע גם לשמור ולתת כבוד לשיר, ועדיין לכבד את המקום שהשיר ממנו בא. ועדיין לשמור על עצמו, וזה היה ביצוע מדהים בעיניי. כדי לעשות לניב... שלום לכם, גולשי דה וויס ביוטיוב. אני מזמין אתכם להשתתף במצעד היוטיוב שלנו. צפו במתמודד אהוב עליכם ועזרו לו להגיע לראש המצעד. לחצו כאן.